אני יודעת ש-70% מחולי האפילפסיה מאוזנים תרופתית והכל בסדר איתם. לצערי הסיפור שלי לא היה כזה כל כך. אני שיראל, אני בת 30 ואני מבני ברק. הייתי ילדה מאוד עצמאית, תכנתתי מגיל מאוד מאוד צעיר. אף פעם לא לקחתי תרופות, התחלתי לקחת תרופות אנטי-אפילפטיות לפני שלקחתי אקמול. אני זוכרת את ההתקף הראשון, התעוררתי באמבולנס עם טעם של דם בפה, מלא אנשים מסביבי, עם כאב ראש נורא והיום. אני לא יכולתי לדעת מה הולך להיות בצעד הבא. אני ילדה מאוד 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 חכמה, עם זיכרון מעולה. פתאום הייתי קוראת קוד שאני בעצמי כתבתי ואני לא זוכרת אותו. ניסיתי כדור ועוד כדור ועוד כדור, והגעתי ליותר מ10 סוגים של כדורים. הייתה את התופעת לוואי של עייפות, והייתה תרופה נוספת, שאיתה אני לא הצלחתי לישון מספר ימים ברצף. כל המוח ברכבת הרים אחת גדולה. לא רציתי שאנשים ירחמו עליי, אבל למעשה רחמתי על עצמי. עם המון המון תמיכה מהמשפחה הבנתי שאם אני לא אקח את החיים שלי ברצינות ואתן למחלה להמשיך לנהל אותי, אני לא אגיע לשום מקום. ואז שמעתי על ה-VNS, והחלטתי שאני הולכת על זה. אני זוכרת את עצמי, מתעוררת אחרי הניתוח ושואלת את המנתח, אני לפני או אחרי? ביום למחרת כבר הייתי בבית. לקח לחתך להחלים כמה ימים, אמרו לי שתהיה קצת שרידות, ובאמת יש, אבל זה לא מפריע לי לעמוד מול קהל, להרצות, שזה דברים שאני ממש אוהבת לעשות. הקוצב עצר לחלוטין את כל ההתקפים של הקפיצות. היום אני כבר שנתיים בלי אף התקף, אני נוהגת, זה הישג ענק מבחינתי. התחלתי לעשות ספורט אחרי 13 שנים, אני יכולה לעשות הכל. המסר הכי חשוב שהייתי אומרת לחולים אחרים, אל תתביישו בזה, אל תסתירו את זה, תמיד תשאלו את הרופא שלכם על עוד אפשרות, מה יש לעשות מלבד תרופות שיקדם אתכם להחלים. ואל תפחדו מניתוח. אפשר לחיות חיים מאוזנים ונורמליים לחלוטין עם אפילפסיה.